הנבחרת המנצחת. אם היה לנו את האוטומציה האורגנית, שזה לקחת את הדף העסקי, דף אחד שלך, ואתה עושה את זה, אז תדמייני לעצמך שפה יש נבחרת של 100 אנשים, פרופילים ישראליות, שעושות את זה לדף העסקי שלך. ומה זה יכול לעשות וכמה להשפיע על האלגוריתם של אינסטגרם. כי הרעיון הוא שבאינסטגרם, שברגע שהוא רואה שיש תהודה לדף העסקי שלך, של עוקבים, של תגובות, של לייקים, הוא גורם לדף שלך להיות יותר חשוף, הוא נחשף יותר, אם זה בגילוי שיש של אינסטגרם, אם זה בפידים של אנשים. זאת אומרת, ככל שהמעורבות יותר גדולה, ככה החשיפה גם תהיה יותר גדולה. ככל שהחשיפה תהיה יותר גדולה, ככה גם האינטראקציה תהיה יותר גדולה. וככל שהאינטראקציה תהיה יותר גדולה, זה יכול בפוטנציאל להביא לך יותר פניות, יותר מתעניינים. זו הנבחרת המנצחת. זה מנצח.